אתמול בערב היה רגע לא נעים לכל אזרח במדינת ישראל, ובוודאי לראש הממשלה עצמו. לפני הכל הוא בן אדם. לתפיסתי, לראש ממשלת ישראל יש שתי משימות. האחת, לשמור על ביטחון ישראל ולנהל את ענייני המדינה. השנייה, להוות מנהיג ודוגמה לאזרחי ישראל. כחבר בשתי ממשלות נתניהו, אני יכול להעיד שראש הממשלה מנהל את ענייני המדינה באופן ראוי ותקין ומתוך מסירות עמוקה. כחבר בקבינט הביטחוני מזה 5 שנים, מהוותיקים בקבינט, אני יכול גם לקבוע בבירור שראש הממשלה נתניהו מחויב לביטחון המדינה, ואין לי ספק שהוא לעולם לא יפגע בביטחון ישראל למען מטרה זרה, כפי שנרמז לאחרונה. מתוך אותה אמונה בכנות מניעיו של מר נתניהו, ומתוך רצון לשקם את ביטחון ישראל לאחר מלחמת לבנון השנייה, עזבתי לפני 12 שנה את ההייטק שכל כך אהבתי, והצטרפתי אליו למסע קשה במדבר האופוזיציוני, כדי לסייע בכל כוחי למחנה הלאומי לחזור להנהגת המדינה. כשהוא עמד פה לפני כמה דקות ואמר הבוקר שהוא פעל ממניעים טובים למען כלכלת ישראל, למען מדינת ישראל, אני מאמין לו. אולם לראש ממשלה בישראל ישנה כאמור משימה נוספת, והיא לשמש דוגמה אישית לציבור הישראלי בכלל ולנוער הישראלי בפרט. כמו בן גוריון שירד לנגב ואמר בואו אחריי, יש פה כל כך הרבה רשויות גם מהדרום, וכמו בגין ושמיר באורח חייהם. תראו, ראש ממשלה לא צריך להיות מושלם, והוא לא צריך לחיות בסגפנות, אבל הוא כן צריך להיות מישהו שאומרים עליו, ככה צריך לנהוג. כשהייתי צוער בבה"ד 1 בקורס קצינים, על הקיר היה כתוב פסוק, נדמה לי מספר שופטים, ממני תראו וכן תעשו. לצערי, קבלת מתנות בהיקף כה רחב לאורך כל כך הרבה זמן איננה עומדת בציפייה זו של אזרחי ישראל. עם זאת, החוק במדינת ישראל הוא ברור. הוא קובע שראש ממשלה רשאי להמשיך בתפקידו גם לאחר המלצות המשטרה. אנחנו מדינת חוק, ולראש הממשלה נתניהו עומדת חזקת החפות. ואני מאמין שכולנו שותפים, אני מייחל ומקווה עבור ראש הממשלה ועבור כולנו שהוא יצא נקי בסוף התהליך. לאור זאת, קיבלתי החלטה להמתין עד להכרעת היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט. אני סומך על יושרם ועל עמידותם של היועץ ושל צוותו. לגבי הפן הערכי, יחליט הציבור ביום הבוחר. עד להכרעה זו של היועץ, אני קורא לכל הצדדים לנהוג באחריות, באיפוק ובממלכתיות. מחד, יש להימנע מלהאשים את משטרת ישראל בהפיכה שלטונית. אני סומך על שוטרי ישראל ועל מפכ"ל המשטרה. מאידך, יש גורמים באופוזיציה ששוכחים את חזקת החפות של ראש הממשלה וששים אלי בחירות שמטרתם האמיתית היא הפלת ממשלת ימין. אני מצפה מהם להתאפק עד לסיום התהליך. יש שטוענים שראש הממשלה אינו מסוגל לנהל את ענייני המדינה תחת עומס החקירות, אולם אני לא מזהה בשלב זה פגיעה בתפקודו של ראש הממשלה. יש לנו ממשלה לאומית טובה, שבונה את הכלכלה, מזניקה את החינוך,
ושומרת על הביטחון. והדרך להחליפה היא בקלפי. מדינת ישראל איננה מדינה מושחתת, והיא גם לא הפכה להיות כזו במחי מהדורת חדשות. אנחנו נמשיך לעשות למען אזרחי ישראל בניהול ענייני המדינה, עשייה שלא תלויה באדם זה או אחר, כי אין לנו ארץ אחרת. תודה.